יאללה. שלום, אנחנו יהודה, היינו חברי גזר עד 1996, מ-1980. הכרנו את עופרה ופיטר גם כי אילני היה בגיל של הבן הגדול, הם היו חברים. עופרה בתור ישראלית ואנחנו ישראלים, היה קשר מיוחד. הכרנו את ההורים של פיטר, פדי וסופי. היינו נפגשים תמיד ואוכלים ביחד ומבלים ביחד. גם את ההורים של עופרה. את ההורים של עופרה אני פחות זוכר, אבל ספרי את. ההורים של עופרה מנצר סרני, דרך הבנות, בית ספר. הילדים שלנו למדו בנצר סרני, שזה הבית של עופרה, הבית הראשון. עופרה בשבילי תמיד הייתה ונשארה אישה שממש דיברה ישראליות בצורה הכי אותנטית. גם עם מודעות גדולה לחברה הישראלית, גם העיסוק בחינוך. כל השנים הייתה מעורבת בצורה כזו או אחרת בחינוך של הילדים והנוער בגזר. היה חשוב לאופי של הקיבוץ. ואנחנו גם, מאוד היה חשוב לנו איך גזר ואיך קיבוץ בכלל מתנהל. אז בעניין הזה, גם אם לא היינו כל הזמן באיזו חברות קרובה, היה לנו הרבה מאוד מהמשותף. בראיית איך המקום צריך להיות, איך החברה צריכה להתנהל, איך צריך להיות הקשר בין האנשים. זהו, ועופרה היא פשוט סמל במובן הזה, וכיף לנו היום להיות פה בחגיגת יום הולדת שלה. ומאחלים לה בריאות במיטבה.